before the paint job is done. Okay. ערב טוב. שני מפעלי מים העבירו את מי הגיחון במי הבית הראשון אל הברכה שהייתה בקצה הדרומי של העיר. תעלת השילוח או תעלה 2 שעוברת לאורך תחתית המדרון המזרחי של עיר דוד, ונקבת השילוח שעוברת במהלך הרבה יותר פנימי בתוך ההר. כאשר המפעל הראשון מבין השניים הוא תעלת השילוח, ואנחנו רואים את זה היטב כאשר אנחנו יורדים במדרגות אל מעיין הגיחון, פוגשים בהתחלה את הכניסה לתעלת השילוח, ואם יורדים למטה נכנסים למערה ומגיעים לכניסה לנקבת השילוח, שמפלסה נמוך יותר גרם לכך שמאז שהיא נחצבה כל מי הגיחון זורמים דרכה והיא ייבשה את תעלת השילוח. שני מפעלי המים מסתיימים בקצה הדרומי ליד בריכת השילוח של מי הבית השני, שם הייתה גם בריכה במי הבית הראשון, ולמעשה יש לנו כאן שני מפעלי מים שמתחילים באותו מקום, מסתיימים באותו מקום, שזו הנקודה המעניינת. תעלת השילוח מתחלקת למעשה לשני קטעים שונים. החלק הצפוני, סביב שנת 1800 לפני הספירה, לאורך של כ-190 מטרים, נחצבה כתעלה מקורה בגושי סלע גדולים. 1000 שנים לאחר מכן בקירוב, בתקופה הישראלית, נחצב החלק הדרומי של תעלת השילוח מנהרה שאורכה קרוב ל-200 מטרים, ומאוחר יותר גם נבנתה חומה שהגנה על התעלה, ולמעשה התעלה עברה בתוך השטח המבוצר של העיר. מאוחר יותר נחצבה נקבת השילוח, אורכה למעלה מ-500 מטרים, וכאשר אנחנו משווים אותה עם החלק הדרומי של תעלת השילוח, אנחנו רואים לא רק שאורכה הרבה יותר גדול, אלא נפח החציבה בה, בגלל מתאר המנהרה, גדול פי שישה, ועולה מאליה השאלה מדוע בתקופת זמן סמוכה אחת לשנייה, במקום לשפר את התעלה, את המנהרה של תעלת השילוח שהייתה בתוך התחום המבוצר, העדיפו להיכנס לפרויקט כל כך גדול. כדי לענות על השאלה הזאת, שאלות נוספות שאני אעלה בהמשך, וכדי להבין את הנסיבות שבהן נבנו שני מפעלי המים האלה, אני רוצה לגעת בשתי נקודות מתוך הממצא הארכיאולוגי, נקודה לכל מפעל מים. נעבור למקורות הכתובים, מקרא ובן סירה, ולאחר מכן נוכל להגיע למסקנות. נתחיל עם הממצא הארכיאולוגי מהחלק הדרומי של תעלת השילוח. בהמשך לנוחיות אני אגיד תעלת השילוח סתם, ואני אתכוון לחלק הדרומי. זו אם כן מנהרה שנחצבה בשיטה של מנהרת פירים, הייתה טרפזית צרה ונמוכה, כלומר ירדו דרך פיר, שתי קבוצות עבדו במקביל, אחת צפונה, אחת דרומה. ממצא כזה נמצא בחלק הדרומי של תעלת השילוח על ידי רוני רייך ואלו שוקרון, סימני החציבה מעידים על כך. בחלק הצפוני ביותר, שטח בי, קרוב אלינו כאן, יש פירים, יש פתחים צידיים, החופרים לא דיווחו על כיווני החציבה. בקטע שאני מראה כאן בתמונה הזאת, נמצא כמה מטרים מאחורי הבמה, תעלת השילוח קרובה מאוד לפני הסלע, יש כאן פיר, שני פתחים צידיים, הפיר תואר כפתח לקליטת מי נגר עילי, הפתחים כחלונות ששימשו להזרמת מים לשטחים החקלאיים. מכיוון שאנחנו נמצאים כאן ליד אותו מפעל שרוני רייך מצא בחלק הדרומי שלו סימני החציבה, שיערתי שגם כאן יש סבירות שנמצא חציבה לשני הכיוונים במקביל, ולכן את הבדיקה עשיתי בתחילת החורף של השנה שעברה על ידי חשיפה של פתח 165 שנראה כאן במרכז התמונה. זו החשיפה, שקע אבק, הכנסנו את הראש פנימה, זה מה שרואים. סימני החציבה מימין ומשמאל שמעידים שבמקום הזה נפגשו שתי קבוצות של חוצבים. זה גם מלמד אותנו שהפתח הזה הוא לא פתח מכוון, מתוכנן, אלא הוא רק כנראה או בשוגג או לאחר זמן, שכן לא זה היה פתח מתוכנן, סימני החציבה היו כנראה נראים אחרת, וגם לא הייתה נגרמת הטעות במפלסים, כפי שנראה בתמונה הבאה. יש כאן את קטע המנהרה מצפון לפתח ומדרום, הקטע הצפוני קצת יותר רחב מאשר הדרומי שקשה מאוד לעמוד בו אפילו, אבל הקטע הצפוני נחצב במפלס גבוה בכ-25 סנטימטר בנקודת המפגישה, הפגישה עם הקטע הדרומי, אנחנו רואים ירידה של 25 סנטימטרים בגובה התקרה, עובדה שעלו עליה בעבר ולא שמו לב שזה נובע פשוט מחציבה במפלסים שונים של שתי הקבוצות, שכמובן אחר כך היו צריכים להתאים גם את גובה הרצפה. כאשר אנחנו משווים את תעלת השילוח עם נקבת השילוח,
הממדים של תעלת השילוח הרבה יותר מצומצמים, מינימליים, יותר צרה, יותר נמוכה, אי אפשר ללכת בה בחופשיות. חציבה מינימלית שמתאימה לממדי החוצב, זה אומר שנפח החציבה ליחידת אורך הוא בערך מחצית מנפח החציבה בנקבת השילוח. המהירות לכן הייתה רבה יותר, תרמו לכך גם גורמים נוספים, כמו תוואי קרוב לפני הסלע, שעוקב אחר הטופוגרפיה, זה מונע טעויות, המנהרה לא טויחה, חסכו זמן, גורם חיצוני אובייקטיבי, הסלע יותר רך, והגורם העיקרי זה כמובן השימוש בשיטת הפירים, ראינו בקודם קטעים של 5 או 8 מטרים, גם אם הקטע המקסימלי הוא 25 מטרים, קטע קצר מאוד ביחס ל-300 המטרים של הקבוצה הדרומית שחצבה בנקבת השילוח. זה אומר שתחלופת המשמרות הייתה מהירה יותר, יותר שעות עבודה ביממה, זמן קצר יותר להשלמת כל המנהרה, ואם נאמץ את האומדנים שעשו סנה ויינברגר ושלב לגבי נקבת השילוח, התקדמות של 35 סנטימטרים ביממה, שזה כחצי קוב, בנקבת השילוח שיכלו להתקדם מטר ביממה, קרוב למטר, שזה אומר שיכלו לסיים את החציבה של החלק הדרומי של נקבת השילוח בחודש, לעומת אומדן של 3 שנים של נקבת השילוח, או אם עבדו רק ביום, 6 שנים לעומת חודשיים. הנתונים האלה מעוררים שתי שאלות. שאלה אחת, מכיוון שמדובר כנראה במפעל ממלכתי, אז מדוע כל כך מהרו ושמו את המהירות וציום המשימה כיעד ראשי ולאו דווקא לאיכות? מה נשף בעורפם? כנראה לא אילוץ תקציבי פנימי, אילוץ חיצוני שגרם להם למהר ולסיים את העבודה מה שיותר מהר. מצד שני, מדוע כשחצבו את נקבת השילוח במקומה, במקום להשקיע 6 שנות עבודה, יכלו הרי להשקיע כמה חודשים בשיפור המהלך של החלק הדרומי של נקבת השילוח? נשאיר את השאלות פתוחות, אני רוצה כדי לעבור לקטע של תחילת נקבת השילוח, הסדים והמנהרות ליד הגיחון. נדרים את הגיחון ופיר בורן, תעלת השילוח, תעלה 2, עוברת דרומה, מבינה גם את הבריכה החצובה באמצעות מנהרה 6, מנהרה 3. מנהרה 6 מחברת את הגיחון עם פיר בורן, 4 בירוק מתחברת לבריכה החצובה, שמענו מקודם מרוני רייך, והמנהרה הארוכה ביותר, מנהרה 8, היא זו שמוליכה אותנו למעלה מ-500 מטרים לבריכת השילוח. ניכנס עם ככה לנקבת השילוח למנהרה 6, דרך הפתח הקטן הזה, מה שתופס את העין, הצורה המאוד מיוחדת של המנהרה, רחבה למטה, צרה למעלה, צורה של צוואר בקבוק. אם מסתכלים על סימני החציבה, רואים שלמעשה מדובר כאן בשני שלבים, הקטע התחתון נחצב ממערב למזרח, העליון ממזרח למערב, מאוד בולט. נתקדם מעלה לכיוון מרכז המנהרה, למפגש עם מנהרה 4, רואים את הצורה הבקבוקית הזאת, החלק התחתון של מנהרה 6 דומה מאוד לזו של מנהרה 4, מבפנים רואים את זה ככה, מנהרה בגובה 1.60 מטר, רוחב כ-70 סנטימטר, פחות או יותר. אם נתקדם לנקודת היציאה של מנהרה 8, כאן המנהרה רחבה מעל מטר, כאן נכנסים למנהרה 8, ואנחנו רואים את הקיר שחוסם את המעבר לפיר וורן, שנמצא מרחק מאוד קצר מאחורי הקיר הזה, זה מה שרואים מאחורי הקיר, חציבה מאוד גסה כפי שתיאר אותה ונסן. מה שחשוב לענייננו זה הנקודה הזאת שמוקפת באדום, ההגבהה שראינו אותה מקודם מסתיימת בדיוק בנקודה הזאת, נראה את זה מהכיוון השני של מנהרה 8, התקרה של מנהרה 8 המשיכה הלאה וגובה התקרה במנהרה 6 מושווה עם זה של מנהרה 8, והחציבה כאן אלכסונית מעל שער הברזל. נחזור לנקודה שהיינו מקודם, ברור ששני השלבים האלה שוברים לכל אורך מנהרה 6, מייצגים כאן שני שלבים של פעולה של החציבה. השלב הראשון, כפי שמענו מרוני רייך, מהמחצית הראשונה של המאה השמינית לפני הספירה, גם מנהרה 6, גם מנהרה 4, גם מנהרה 6 בחלק התחתון, והגבה קשורה לחציבתה של נקבת השילוח מנהרה 8, וניכר גם הדמיון בין החלק העליון של 6 לבין מנהרה 8. השאלה המרכזית והקרדינלית כאן, האם שני השלבים האלה הם שני שלבים שנעשו תחת אותו תכנון, אותו גוף מבצע, או שהם נעשו על ידי שני גופים שונים עם פער זמנים ביניהם. אז יש מצד אחד דמיון,
מצד שני יש הרבה הבדלים. נזכור שאנחנו מתייחסים כאן למפעל אדיר, מנהרה שמתפלים ממנה עד היום, מעל חצי קילומטר, כאשר מנהרה 6 היא 21 מטרים בלבד. המנהרה הזאת חצובה בצורה מאוד שונה, שני שלבים שונים במידותיהם אחד מהשני, מול נקבת השילוח ששם הממדים פחות או יותר 60 סנטימטרים. במנהרה 6 עצמה יש הבדל בין שני השלבים השונים, גם בממדים גם באיכות השרטוט. מפלס הרצפה במנהרה 6 נמוך בכחצי מטר בהפרש של מטרים ספורים ממנהרה 8, מי שהולך שם ברגל מרגיש את המים העמוקים, כאשר במנהרה 8 על חצי קילומטר יש ירידת גובה של 20 סנטימטרים בלבד, ועוד לא דיברנו על הזווית החדה של 90 מעלות שבה מנהרה 8 מתחילה, על המהלך הקצת מתעכל של מנהרה 6 מול התוואי התחילה ישר בקטע הראשון של מנהרה 8, ולכן לדעתי מדובר כאן בשני שלבים שלא נעשו ברצף, לא לפי תכנון מוקדם, כאשר השלב הראשון, שלב המנהרה הנמוכה מתחילת המאה השמינית לפני הספירה, שנועדה, השלב הזה נועד לחבר את פיר וורן עם המעיין, אחרי שהתגלה ראשו של פיר וורן, המים בפיר הגיעו לגובה של כ-2.5 מטרים, וזה ודאי שהקל על השאיבה של המים. השלב השני, הגבהת המנהרה, קשורה לחציבת נקבת השילוח למנהרה 8, וההגבהה הזאת מיישמת את הסטנדרטים הקפדנים של חציבת נקבת השילוח, ויישמו שם גם את הגובה, גם את הרוחב, ובצורה כזאת יצרו איזושהי אחידות בקטע שהם יכלו, בקטע העליון, בין שתי המנהרות, וגם שיפרו את הסיטוט של החלק הנמוך, ולכן הוא מאוד שונה בין החלק של מנהרה 6 לבין מנהרה 4, והחלק הסתום מעבר לקיר החוסם של מנהרה 6. כמובן שלאחר מכן, כשרצו לחצוב את מנהרה 8, היו צריכים לרוקן את מנהרה 6 ממים, ולכן היו צריכים לחסום את הכניסה אל המנהרה הזאת, ואת הגישה לחציבה עשו דרך פיר וורן. נזכור שגם פארקר, כשחפר וניקה את מערכת המנהרות האלה, נכנס דרך פיר וורן, ולפי החישובים שעשו סני ואמברגר ושלב, מדובר בעצם ברבע קוב של חציבה בעבודה במשך היום בלבד. משמעות הדברים היא שלפני שנחצבה נקבת השילוח פעלו במקביל שני מפעלי מים מהגיחון בשני מפלסים שונים. תעלת השילוח במפלס העליון, אם תרצו המוצא העליון, ונחזור לביטוי הזה בהמשך, והכניסה התחתונה, הזנה התחתונה למנהרה 6 במפלס התחתון, וכל זה היה מתחת לקו המים, ואז זה לא מידע מודיעיני, אף אחד לא יכול לדעת שיש כניסת מים לתחתית פיר וורן. נוכל לעבור כעת למקורות הכתובים, נתחיל עם ספר דברי הימים שמתאר מה שקרה בירושלים, כאשר סנחריב כבר פולש ליהודה בשנת 701, ופסוק ב' אומר שמה שהולך להיאמר בהמשך, זה אחרי שחזקיהו רואה שסנחריב בא ופניו למלחמה על ירושלים, כלומר התיאור המקראי לא מתייחס להכנות קדומות שעשה חזקיהו, לפחות מהכתובים אנחנו לא יכולים לדעת את זה. מסתבר שירושלים לא הייתה מוכנה, חזקיהו צריך לקיים התייעצות, וההחלטה היא לסתום את מימי העיינות אשר מחוץ לעיר. זה גם הביצוע. הביצוע אבל כולל גם את סתימת הנחל השוטף בתוך הארץ, בנימוק למה יבואו מלכי אשור ומצאו מים רבים, כלומר הנחל השוטף נמצא מחוץ לעיר. בנוסף, חזקו את הביצורים, בנו גם חומה חדשה חיצונית ולחוצה חומה אחרת. אני כעת רוצה לחזור לפסוק ד' ולקרוא אותו כפי שקראו אותו חכמי המסורה בטבריה במאה העשירית. זה אני יכול לעשות לפי טעמי המקרא, לפי כתר הרם צובה. הנה פסוק ד', נוסיף את טעמי המקרא שהם לא רק סימני נגינה, הם גם חלוקה תחבירית ראשונה ושנייה. אם כן, לפי החלוקה התחבירית של טעמי המקרא, יש הפסקה קטנה אחרי המילה הנחל, ויש חיבור של השוטף בתוך הארץ, כלומר לא סתמו את הנחל השוטף, לא סתמו את הנחל השוטף בתוך הארץ, כלומר את הנחל לזרם המים שזורם מתחת לפני הקרקע, זרם מים תת-קרקעי, שנזכור הוא נמצא מחוץ לעיר. הזרם הזה הוא לדעתי זרימת המים דרך החלק הצפוני של תעלת השילוח אל נחל קדרון. בנחל קדרון האשורים, הצבא האשורי יכול ליהנות מהמים, ולכן המשימה הייתה להטות את המים באמצעות המנהרה של החלק הדרומי של תעלת השילוח אל הבריכה התחתונה, וזה אנחנו קוראים גם בספר ישעיהו בתיאור מהמבט השני, ותקבצו את מי הבריכה התחתונה. פעם ראשונה ויחידה במקרא שמשתמשים בצורת הפועל ותקבצו לאיסוף מים, מים מקווים
לא מקפצים, זה אולי בא לרמז על כוח עבודה הרב שרוכז לעבודה הזאת, כפי שנאמר בדברי הימים, ויקבצו אמריו, וגם בישעיהו, רק לאחר מכן, בונים את החומה ועוד עושים לכך בתים, ותצאו הבתים לבצר החומה. איך עשו את זה? הנה הנחל השוטף בתוך הארץ, הקצה הדרומי שלו, עם פניית המים לנחל קדרון, וזה סותמים, חוצים את החלק הדרומי, והמים זורמים אל הבריכה התחתונה, ולאחר מכן בונים את החומה האחרת, חומה חיצונית, שמגנה על תעלת השילוח, ונוצר השטח בין החומותיים, שבו אנחנו בעצם יושבים כרגע. נעבור לספר בן סירא, כ-500 שנה לאחר האירועים, וחזקיהו חיזה קירו בעטות אל תוך המים, ויחצוב כנחושת צורים, ויחסום הרים מקווה. הטיית מים אל העיר, פירושה שנים מטה מים שקודם היו מחוץ לעיר, זרמו אל מחוץ לעיר. וזה נעשה על ידי חציבה בסלע. הפירוש המקובל מסביר את הציטוט הזה כחציבה של נקבת השילוח, אבל נקבת השילוח, כמו שראינו בהתחלה, לא הטתה מים אל העיר, העבירה את המים במהלך אחר, מאותה נקודה אל אותה נקודה, כמו תעלת השילוח. לכן אני חושב שהחציבה הזאת היא החלק הדרומי של תעלת השילוח שנחצב בסלע, ואכן איתה מים מנחל קדרון אל תוך העיר. נוכל גם להבין את הפסוק בישעיהו שמתייחס למי אחז, מי השילוח ההולכים לאט, הם המים שזורמים בתעלות הפתוחות אל נחל קדרון, והמים האלה הועברו לאחר מכן אל הבריכה התחתונה, שאחרי זה שינתה את שמה תחילה לבריכת השלח במי נחמיה, ואחרי זה בריכת השילוח. משמעות הדברים היא הבריכה שאוגרת כעת את מי השילוח שקודם זרמו אל נחל קדרון. אבל מתי נחצבה נקבת השילוח? יש לנו שני פסוקים שעוסקים במפעל מים אחר שעשה חזקיהו. הפסוקים נאמרים בסוף התיאור של ימי מלכותו של חזקיהו, ללא שום קשר עם מצור סנחריב. פסוק אחד מאוד כללי די עמום בספר מלכים, עשה את הברכה ואת התעלה. הפסוק השני עוזר לנו קצת יותר, סתם את מוצא ממי גיחון העליון, אבל את הפסוק הזה אני רוצה לקרוא שוב, כפי שצריך לקרוא אותו עם טעמי המקרא לפי חכמי המסורה בטבריה. יש כאן את טעמי המקרא ואת החלוקה התחבירית. אנחנו בדרך כלל קוראים שחזקיהו סתם את הגיחון העליון ומחפשים גם את הגיחון התחתון, כך אכן גם תרגם השבעים, כך מופיע גם במשנה. לפי טעמי המקרא יש כאן שוב הפסקה בין המילה גיחון לבין העליון. העליון מוסב על מוצא ממי גיחון. כלומר, חזקיהו סתם את המוצא העליון של מי הגיחון, כך גם תרגם הוולגטה ותרגומים שהלכו בעקבותיו. המוצא העליון זה כניסת המים לתעלת השילוח, שראינו אותה מקודם, במפלס יותר גבוה, ואת המים האלה, וישרם למטה מערב על עיר דוד, הוביל אותם בדרך ללא מכשולים, יותר למטה, במפלס נמוך, המוצא התחתון, הכניסה למנהרה 6, שעוברת באמת קצת בכיוון מערב, וגם התחלת מנהרה 8, היא בכיוון מערב, ויצלח לחזקיהו בכל מעשהו. אבל עדיין לא אמרנו מתי זה קרה. כדי לומר מתי זה קרה, אני רוצה להיכנס לסיכום כרונולוגי שיעזור לנו להבין את התמונה. תקופת הברונזה התיכונה ב' 1800 לפני הספירה בקירוב, חלק הצפוני של תעלת השילוח. כ-1000 שנים מאוחר יותר, חשיפת פיר וורן והחיבור עם עיין הגיחון באמצעות מנהרה 6, ככה זה נראה. בהתחלה החיבור עם הבריכה החצובה, ולאחר מכן עם עיין הגיחון, ימי אחז מי השילוח הולכים לאט, ואז אנחנו מגיעים למי חזקיהו, ויש לנו כמה תאריכים, תאריכי עוגן. 701, נקבת השילוח לא קיימת, כי אם הייתה קיימת כל התיאור המקראי, אין לו שום משמעות, ירושלים נהנית מספקת מים, המים זורמים לתוך העיר ולא מחוץ לעיר. זה אומר שהנקבה לא נחצבה לפני זה. בהכנה למצור אין זמן. בשלוש השנים, מ-701 ל-698, אין מספיק זמן. הפרויקט הוא 6 שנים, כמו שראינו, וגם אם עבדו 24 שעות, צריך גם להיערך. ויש לנו עוד תאריך של 705, המרידה באשור. אני לא יכול להגיד מתי בדיוק העבודה התחילה. התחילה לפני 701, מה שחשוב, ב-701 העבודה לא הסתיימה, ולכן לירושלים יש בעיה, ולכן מה שעושה חזקיהו, הוא חוצב את ה-200 מטרים של החלק הדרומי של תעלת השילוח, בונה את החומה שתגן עליה, ורק לאחר מכן הוא יכול להתפנות כדי להשלים את חציבת הנקבה.
שני מפעלים קדמו אפוא לחזקיהו, החלק הצפוני של תעלת השילוח, והחיבור של הגיחון עם פיר וורן עם פער של 1,000 שנים ביניהם, ככה זה נראה, המפעל הראשון והמפעל השני. חזקיהו בנה שני מפעלי מים, נקבת השילוח, תעלה 8, מנהרה 8, 512.5 מטרים, ליד פיר וורן, שם זה מתחיל, הוא התחיל לפני 701, לא סיים ב-701, ואני כבר מסיים. חלק הדרומי של תעלה 2, תעלת השילוח, תוך כחודש בשנת 701 בזמן המצור, באותו זמן הספיק גם לבנות את החומה, אם למעלה מ-100 פועלים אפשר לעשות את זה בחודש, כך הוא מנע מים מהצבא האשורי וחיזק את הספקת המים, זו איפה נקבת חזקיהו הראשונה, את נקבת השילוח הוא השלים לאחר מכן, אפשר בהחלט לחזור ולקרוא לה נקבת חזקיהו, בהזדמנות זאת שיפרו את מנהרה 6, ולכן גם היא שייכת למעשה לנקבת חזקיהו. וככה זה נראה, זה המפעל הראשון, החלק הקדומי של תעלת השילוח, וזו נקבת חזקיהו הגדולה יותר, ותודה רבה, וערב טוב. אם אני אעשה לכם עכשיו בחינה על תעלת השילוח,